אחר לגמרי. את הסיפור של צבי מימון מטבריה מביא כתבנו עידו למפרט. חשיפה. מנהל מקרקעי ישראל במחוז הצפון מעסיק שליחים מסוג מיוחד. שליחים נאמנים המבצעים את המוטל עליהם בקצב שלהם. לאט לאט, אבל בטוח. בתחילת שנות ה-60 הקים צבי מימון מכולת בשיכון ד' שבטבריה על קרקע בבעלות המנהל. בסוף שנות ה-60 ביקש צבי להרחיב את החנות. היה עבודה והיה חנות קטן, כמו מחסן, קטן מאוד. ראיתי שכולם הרחיבו, אז אמרתי גם אני ארחיב. הלכתי לעירייה, ביקשתי לתוספת. נתנו לי אישור לבנייה, בניתי. למעלה מ-20 שנים חלפו, זרם הקונים הלך והידלדל. הפרנסה הלכה והתמעטה. הייתה עבודה, לא כמו היום. לא היה לו שקם, או לא סופרמרקט, או לא פיקנטי, או לא שום דבר. היום, אתה יודע, כולם הולכים לשם. אני מציג על חודש, חודש וחצי. מי יבוא לי פה? רק עיתון, או סיגריות, או לחם. צבי מימון לא עושה חישובים כלכליים. למרות הפרנסה המועטה, המכולת בשבילו היא יותר במקום עבודה. אני רק זקן, ואני פנסיונר, מה נעשה בבית? אתה תגמור חיים אם תשב בבית. יש לי גיס שלי, קוראים לו דמרי. הוא יצא לפנסיה, נשאר בבית חודשיים. הלך משכין, נפטר. ככה יש לי ניסיון, שאם אני אשב בבית אני אגמור החיים. כמו שהדברים נראים עכשיו, ייתכן ולצבי מימון לא תהיה ברירה אלא לשבת בבית. מנהל מקרקעי ישראל במחוז הצפון שלח לפתע ערימת חשבונות. למעלה מ-20 שנה לאחר הרחבת החנות, שמחים לדווח במנהל מקרקעי ישראל כי בעבור 1,684 שקלים יאושרו תוכניות ההרחבה. ולא רק זאת, המנהל דורש 12,677 שקלים בעבור דמי חכירה על כל התקופה שחלפה מאז. במהלך למעלה מ-20 שנה שעברו, מאז שהרחבת את החנות עד היום, אתה לא קיבלת שום תזכורת, שום דבר. ופתאום נזכרו? כן. אני אמרתי לעצמי, אם הם יכולים לחכות 20, שיחכו עוד 20 שנה. אחר כך יקבלו את הכול. מדוע לקח כל כך הרבה זמן למנהל מקרקעי ישראל לדון בהרחבה שבוצעה לפני כל כך הרבה זמן? איך קורה שהודעת תשלום מגיעה ליעדה לאחר למעלה מ-20 שנה? ובכן, תחקיר כלבוטק מעלה את הדרך היחידה המאפשרת הגעתו של אישור מבית המנהל בנצרת למכולת של צבי באיחור של כמעט רבע מאה. בחודש פברואר 1970, מיד לאחר שקיבל את הודעת התשלום, מהר שליח המנהל לצאת לדרכו. במרץ 72 הוא הגיע לכביש הראשי. התנועה הסואנת בכביש עיכבה במעט את העניינים. השליח שלנו ניסה למצוא דרכים חלופיות. ינואר 78, בדרך. אוקטובר 79, עדיין בדרך. בינואר 82 רשם השליח הישג מרשים, צומת גולני. כאן ללא ספק ניצבה בפניו בעיה. מה מסוכן יותר, הכביש או שמא המדרכה? בינתיים במכולת של צבי העניינים יגיעים. זרם הלקוחות הולך ומתמעט. ההרחבה כבר מזמן איבדה כל משמעות. צבי היה לבטח שמח לדעת ששליח המנהל ממש מתקרב. בחודש נובמבר 87 הוא כבר רואה את הכנרת. באפריל 90, הפתעה. לאחר התוועדות קצרה, המשיך השליח בדרכו לשיכון ד'. יולי 93, הפסקת צהריים. בדצמבר 93, המסע הארוך מגיע לקיצו. השליח הנאמן הגיע למכולת של צבי מימון. נכון, עבר זמן מה מאז שיצא לדרך, אבל כמו שאומרים, החיפזון מן השטן. עשו מה שהם רוצים, לקחו את החנות, אז בואו יקחו את החנות. הוא לא שווה 10,000 שקל. מה אני, מאיפה נשלם להם, מאיפה הם רוצים לקחת לי את כל הפרנסה שאני מרבה 20-30 שקל ליום. ייקחו אותם, ונגמור, נשב בבית והכל.
אפשר כמובן להציע לצבי הצעה חלופית. אפשר פשוט לרשום המחאה לטובת המנהל ולתת אותה בידיו של אותו שליח בדיוק. עכשיו במנהל מקרקעי ישראל יכולים להירגע. ההמחאה תגיע אליהם מתישהו. ובכן, במנהל מקרקעי ישראל אומרים לנו, בשנת 1970 נדרש מר מימון לשלם דמי היתר על הגדלת שטח החנות ולא שילם. עכשיו אנחנו עושים מבצע חיסול חובות. אנחנו מקווים שהפעם ישלם. איפה היו כל השנים האלה, והאם הכל בגלל הצו? לא הועילו לגלות בתגובתם.